למה אני שם? למה אני שם? וכל מחשבה שעולה לך, תבדוק את ההיפוך. מה ההיפוך? אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה כן נכון, אולי זה לא נכון. עכשיו, זה נקרא דרך קיצור. למה זה דרך קיצור? כי מה האלטרנטיבות שלך? האלטרנטיבות שלך זה להתחיל לחפש את עצמך, ולנסות את כל האפשרויות, ויפאסנה, מדיטציות. עשיתי את זה, לא? בסדר, לא, אבל לא עשית מספיק אולי. לא משנה, לא משנה. אפשר לשאול שאלה אחרי? ברור שכן. יפה. אוקיי, אתה יכול לעשות מלא דברים, מלא דברים, אבל אני אומר לך מניסיון שלי, שבסוף, בסוף, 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 אתה צריך שבשכל, במערכת הפעלה שלך לשנות משהו, וכדי לשנות את זה, אתה חייב בשכל שלך להבין שאין הבדל בין יש לאין, או במילים אחרות, לא להבדיל, לא להבין שיש הבדל. זה יותר מדויק. יש לאין? כן, יש לאין. כל החוויות שלך מבוססות על הפרדה בין מה שישנו למה שאיננו. כל החוויות, ידיעות, פעולות, מה שאתה רוצה, רצונות, הכל. רגשות. זה מבוסס על הפרדה בסיסית, זה יש, זה אין, זה יש, זה אין, זה יש, זה אין. אבל לא יודעת מה זה יש. מה שאתה, מה שאתה חושב. אני לא צריך להגדיר לך. אני לא צריך להגדיר לך. לא, כי אני... אתה לא מבין שכל הגדרה, אני אסביר לך. כל הגדרה שאני אתן לך עכשיו מה זה יש ואין, היא תהיה מבוססת על יש ואין. לא, כי אני לא מבין את זה. אני אסביר לך, אתה שמעת מה זה יש ואין? כל תשובה שאני אתן לך להסביר מה זה יש ואין, היא מבוססת על הפרדה בין יש... על זה שאתה יודע מה זה יש ואין. נגיד לדוגמה, מה זה יש? משהו שהוא מוחשי. מה זה אין? משהו שהוא לא מוחשי. מה זה מוחשי? משהו שיש. מה זה לא מוחשי? משהו שאין. הבנת? כל מה שאני אסביר לך יש ואין, אני בסוף אלך, אני אתן לך את זה, אני כאילו אסביר לך את ההבדל לפי שתי קונטרסטים שונים. בסוף הגענו לאותו דבר. אז אתה יודע, ומה זה שני אלה? לא משנה, בחוויה שלך. אתה מבין מה אני מבין? יש אתם מתכוון לצורות, ולשמות וצורות שנותנים לדברים. אתה יודע להבדיל בין... אתה יודע להבדיל... יש משהו שאתה מבדיל בינו לבין משהו אחר? אתה מבדיל בין יד ימין ליד שמאל? כן. איך אתה מבדיל? אולי זה יד ימין וזה יד ימין. אתה אומר, לא. זה יש במקום מסוים, וזה יש במקום אחר. לפי המקום. זה יש צורה מסוימת, זה יש צורה אחרת. אוקיי, ואין זה החלל? אז אין זה חלל? לא. לא, זה באותו דבר. מה שהדבר, ההפך שלו הוא האין. מה? אוקיי. נגיד, פה יש צורה של עיגול, אין צורה של מרובה. אין צורה של משולש. כל דבר שהוא ישנו, בעצם אין את מה שלא הוא. זה סיפור. עכשיו, למה זה סוג של דרך קיצור? כי אני אומר לך שבסוף זה מה שצריך. עכשיו, אתה יכול להגיד, עזוב, מה מבלבל את המוח? אני בכלל רוצה להגיע למקום אחר. צא למקום אחר. אבל אני מספר לך בשושו, אתה, מי אמר שאני צודק? אולי אני טועה? אני מספר לך שאם תגיע לאיפה שאתה רוצה להגיע, אז אתה תראה שזה לא מספק אותך. אז אתה תגיד, טוב, אולי נגיע לשם. לא מספק אותי, נגיע לשם. אחרי, תקשיב. בסוף, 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 אתה צריך להגיע לשם. והנה הדרך הכי מהירה, שם מפה. אתמול היה יפה במרוץ של המיליון, מה היה? עם הסינים. זרקו אותם בסין. עכשיו, היו זוגות שיצאו, כדי להגיע לקו האחרון, הם היו צריכים לקחת מונית עם נהג סיני. בסדר? עכשיו, המשימה הכי קשה הייתה לקחת מונית עם נהג סיני לאיפשהו. זה יותר קשה מכל המשימות. זאת אומרת, למה? סתם, אני מקצין, אבל למה? כי גם זוגות שסיימו כבר את המשימה, נגיד, איפה הם הלכו לאיבוד עם הנהג הסיני? עכשיו, מה קורה אצל הנהג הסיני? אתה נכנס למונית, אתה אומר לו, אומר לו משהו, אז הוא אומר לך, צ'ו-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 
ואף אחד לא יודע איפה הוא נוסע. אתם תראו את הוידאו, הם נוסעים, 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 נוסעים. ואף אחד לא יודע איפה הוא נוסעים. לא, הוא נוסע. ואז אומרים לו, רגע, אבל אתה יודע לאיפה אתה נוסע? לא יודעים איפה הוא נוסע, אבל הם צריכים לרדת, להגיד לו, לא, זה משהו אחר. עכשיו, מה זאת אומרת? מה זה קשור? כי בתוכך יש אחד סיני. אתה מנסה להבין את עצמך, ואתה כאילו מדבר עם עצמך בסינית, והוא עונה לך בסינית. עכשיו, אתה יכול לנסוע, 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 ובסוף תראה שבכלל נסעת לכיוון הלא נכון. עכשיו, הנהג הסיני, הוא משדר לך ביטחון.
אתה אומר לו צ'ו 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 צ'ו. עכשיו זה מספיק גדול כדי שרק שיגמר הדלק, גם אז לא בטוח שתגלה שלו בכיוון. הוא מבחינתו זה מקום מספיק גדול, אין בעיה, צ'ו צ'ו צ'ו, סע. סע למונה עובד, סע, הוא נוסע, מה אכפת לו, יש לו עד מחר לנסוע. יש פה עוד שהשינוי הקטן הזה, כאחות השערה, הוא כאילו יכול להיות שינוי גדול מאוד. אבל זה בהנחה שהנהג לא סתם מנסה לרמות אותם. אני דן אותו לקו זכות, אומר הוא לא, הוא באמת שמע משהו והוא באמת הבין. יכול להיות שהוא גם... גם אין לו מסתק מה אמרת, אם לא תגיד לו תקשיב, תפנה ימינה שמאלה, אז הוא אומר, מה אתה אומר? הוא אומר לי לנסוע, אני נוסע, מה אני יודע? אתה מבין? עכשיו מה אני מנסה? מה בין זה? מה בין זה, בין השיטה הזאת לבין אלוהים? לבין לדעת שאתה אלוהים? מה זה קשור לדעת שאתה אלוהים עכשיו? איזה שיטה? לאיזה שיטה אתה מדבר בכלל? תראו, מה ההבדל בין השיטה הזאת? לא, בין התאר של לראות את שני ההיפוכים. זה דוגמה. מה שאמרתי לך, לראות את שני ההיפוכים, זה רק דוגמה. זה אחת מהדרכים. אוקיי. יש מלא דרכים. לדוגמה, תבדוק אם אתה מבין במוחלטות. לדוגמה, תשאל את עצמך מה התכלית. יש כל מיני דרכים שאני נותן. אבל יש מלא דרכים, זה לא דווקא דרך הזאת, יש מלא דרכים, אני אתן לך מלא מסלולים, לא נוח לך זה. מפה לידיעה של אלוהים, מה... אתה שואל איך זה קשור לשם. כן. אתה אומר, אני מוכן ללך בדרך, תסביר לי איך זה בסוף מוביל, מה ההיגיון בזה? אתה אומר, לא בא לי להאמין לך, אז בוא תסביר, תחבר לי אותו, אני אחבר לך. אלוהים פירושו, לפי מה שאני יודע, הדבר הלא מוגדר. הדבר הראשון. הדבר הראשון הוא לא יכול להיות מוגדר, כי אם הוא מוגדר יש משהו שהוא לא, ואם יש משהו שהוא לא, אז הוא לא אלוהים, הוא לא הראשון. עכשיו, כדי לדעת, מה זה אומר לדעת שאתה אלוהים? יותר נכון זה לא לדעת שאתה אלוהים, קודם כל תדע מה זה אלוהים, אחר כך נבדוק אם זה אתה או לא אתה, בסדר? אבל מה זה אומר לדעת את אלוהים? פירושו שהמוח הזה מצליח לדעת את הדבר הלא מוגדר. ואיך אתה יכול במוח שלך לתפוס דבר לא מוגדר? אבל איך אתה מתחיל להתחבר ללא מוגדר? אתה לוקח הגדרה, נותן לו מכה בפטיש. כמו בסיפור על אברהם והפסלים. לקח פסל, פטיש, עוד פטיש, עוד פטיש, עד שבסוף נשאר אחד. אז הוא ישים אותו ברצח של אחרים. תמיד זה הסיפור. כמו ברוסלים, אמרות. כן, אבל לא, זה קצת שונה. אבל בכל מקרה, מה אני בא להגיד? אתה, יש לך מלא אלוהים. כל אמונה שלך זה אלוהים. כל דבר שאתה בטוח שהוא נכון, מה זה אלוהים? הכוח שמניע את העולם. מה מניע אותך? האמונות שלך. מה זה אלוהים? הדבר שחייב להיות קיים. מה מניע? מה האמונות שלך? הם הדברים שאתה חושב שהם חייבים להיות נכונים. כשאני אומר לך, תיקח את הדברים שאתה חושב שהם נכונים ותטיל בהם ספק, זה בעצם תכפור באלוהיך. ואם תכפור בכל האלוהים, בסוף תגיע לאיזה אלוהים אחד שלא תוכל לכפור בו. ואז הוא האלוהים האמיתי. ואיך תדע שהוא האלוהים האמיתי? אם לא תצליח לכפור בו. הבנת מה הסימן? איך תדע שהוא האלוהים האמיתי? אם לא תצליח לכפור בו. מה זה אומר לא תצליח לכפור בו? זה אומר שכשתחשוב עליו, לא תוכל לא לחשוב עליו. כל דבר בעולם שאתה חושב, אתה יכול גם לא לחשוב עליו. אתה חושב שולחן, יכול לחשוב רצפה. אתה חושב אני אוהב, יכול לחשוב אני שונא. יש משהו, אם אתה תעשה את התהליך, אתה בסוף תחשוב על משהו, שלא תוכל לחשוב אחרת. כאילו לא תצליח, לא אתה מנסה, לא יכול לחשוב אחרת, אין לי אפשרות, לא מסוגל. טוב, אז סיימת. ואתה? ומה זה הדבר הזה? הראשון בשרשרת. כי אם בסוף יש אחד, אז אם אתה חושב עליו, למרות שגם עליו אפשר לא לחשוב, כי אפשר לחשוב על הילדים שלו. אם אני חושב על השולחן, אז אני לא חושב על המהות של השולחן, אז אני בעצם לא חושב עליו, אבל אני תמיד חושב עליו. כי גם כשאני חושב על השולחן, אני חושב עליו. טוב, קיבלת תשובה? קיבלת תשובה לשאלה? שאלה לגבי...